שלום לכולם. בואו נראה מה מבקשים מאיתנו. חברו בקו תרגיל מתאים לתוצאה. אז בואו נראה איזה... בואו נתחיל משמאל. אתם יודעים שבחשבון מתחילים תמיד משמאל, אז נתחיל 0 ועוד 0. יש לכם כאן, אתם רואים כאן, את כל המספרים מ-0 עד 10. ומבקשים... חברו בקו תרגיל מתאים לתוצאה. זאת אומרת, שואלים אתכם כמה זה 0 ועוד 0, אני יודעת ש 0 ועוד 0 שווה ל-0. כי אם אין לי שום דבר, ועוד פעם נותנים לי כלום, אז יש לי כלום. אז אני אקח את זה, את התוצאה, ואני אחבר. אמרו לי לחבר בקו תרגיל מתאים לתוצאה, אז הנה התוצאה היא 0, וחיברתי קו. ועכשיו, שואלים אותי שאלה נוספת, אני אקח צבע שונה. בואו נעבור לתרגיל הבא, שכאן כתוב לי 4 ועוד 4. 4 ועוד 4, אני עדיין לא יודעת כמה זה, אבל אני יכולה להראות לכם איך זה נעשה על ישר המספרים. אני מסמנת את 4, ואני הולכת ימינה, אמרו לי ועוד, ועוד זה ימינה. 4 פעמים, 1. 2, 3, 4. הלכתי 4 צעדים. צעד אחד דילגתי ל-5. צעד שני, עוד אחד, דילגתי ל-6. עוד צעד, דילגתי ל-7. עוד צעד, הגעתי ל-8. ככה 4 צעדים, והתוצאה שלי היא 8. אז זה שווה ל-8. ועכשיו אני אחבר את 8 עם התוצאה הזאת. 8 העברתי בקו אל התוצאה. התרגיל מתאים לתוצאה. נמשיך הלאה. ניקח צבע שונה. הפעם אדום. 6 ועוד 1. אז בואו נסמן על ישר המספרים שלנו. 6 ועוד 1 נלך ימינה. 1. הגעתי ל-7. אז התוצאה, 6 ועוד 1 שווה ל-7. אני אחפש את 7 כאן, מצאתי את 7, ואני אקח את התוצאה ואחבר לתרגיל המתאים. יופי, עכשיו אני אקח צבע שונה, ומה שאלו אותי כאן, אני כאן בירוק, 1 ועוד 1. 1, אני אסמן 1 על ישר המספרים, ועוד 1. אני אלך 1 מימינו. אני אגיע למספר 2. שווה ל-2. 1 ועוד 1 שווה ל-2. אני אחפש אותו על שורת המספרים הזאת, ואני אמצא כאן 2. אז אני אחבר את זה אל התרגיל 2. נכון? הלאה. ניקח צבע שונה, 6 ועוד 3. אני אלך ל-6 על ישר המספרים, ועוד 3. אני אדלג 1, 2, 3 צעדים. צעד 1, ועוד צעד 1, ועוד 1, זה 3 צעדים. הגעתי ל-9. 6 ועוד 3 שווה ל-9. אני אסמן את 9 על המספרים, ו... אני אחבר אותו, התוצאה עם התרגיל, או התרגיל עם התוצאה. נלך הלאה. מה יש לי פה? אני כאן. כאן, עם הסגול. הנה, הקפתי את זה. 1 ועוד 2. אז אני אסמן 1 על ישר המספרים. אני אלך 2 צעדים ימינה. צעד 1, הגעתי ל-2. עוד צעד, הגעתי ל-3. אז מ-1 הגעתי צעד 1 ועוד 1 זה 2 צעדים, הגעתי למספר 3. אז 1 ועוד 2 שווה ל-3. על התוצאה היא 3, אני מחברת אותה עם התרגיל. הנה זה. יפה. הלאה. איפה יש לי עוד משהו? אני אקח את הצבע הכחול. 1 ועוד 0. אז תראו, 1 ועוד 0 זה כאילו... היה לי תפוח, ומישהו נתן לי 0 תפוחים, אז כמה יש לי? 1.
אחד, אחד ועוד אפס זה אחד, והנה, אני סימנתי, הבאתי אליו. חיברתי אותו בקו, את התוצאה עם התרגיל המתאים, ונמשיך הלאה. ניקח אבל צבע שונה, ניקח את הצבע הירוק. שוב ירוק. אולי ניקח צבע כחול כהה. הנה, לקחנו צבע כחול כהה. יש לי פה 3 ועוד 2. 3, אני מסמנת על ישר מספרים, ואני הולכת 2 צעדים ימינה. הגעתי ל-5. זאת התוצאה. שווה ל-5. אני אחפש את 5, מצאתי ואני אחבר בקו. יפה. הלאה, נמשיך הלאה, ניקח צבע שונה, הפעם אדום. יש לי כאן 4, כתוב לי כאן ככה 4 ועוד 0, כן? יש לי 4 כדורים, ומישהו נתן לי עוד 0 כדור. אז מה יש לי? אין לי יותר, יש לי רק 4 כדורים, נשארתי עם 4 כדורים. אז 4 כדורים ועוד 0 כדור זה 4. אז סימנתי, העברתי קו מהתוצאה אל התרגיל, או מהתרגיל אל התוצאה. ואחרון חביב, יש לנו כאן 2 ועוד 4. אז אני לוקחת את המספר, על ישר המספרים אני מסמנת לי את 2, ואני הולכת 1, 2, 3, 4. תראו לאן הגעתי, ל-6. הגעתי ל-6. אז זה שווה ל-6. בכוכב כתוב 6. אני אקח את 6, ואני אחבר אותו, את התוצאה, עם התרגיל בקו. הנה, חיברתי. זהו. זה סוף השיעור, זה סוף התרגיל, ואני מקווה שזה ברור. תנסו לעשות בבית כמה ניסיונות עם זה, ולהתראות בשיעור.